מנהל קמפיינים? אתה מביא לידים בכמויות, אבל הלקוחות שלך לא חוזרים אליהם מהר? אנחנו נסגור לך את הפינה. Sell4U מציעה מגוון שירותי טיוב לידים, ואלה העיקריים שבהם. 1. תאום פגישות. אנחנו נתקשר ללידים ונמלא את יומן הפגישות של הלקוח yeah. שלך. 2. סינון לידים לא איכותיים. אנחנו נתקשר ללידים ונבצע את הסינון הראשוני, כדי שהלקוחות שלך לא יבזבזו זמן על לידים לא איכותיים. מעוניין לשמוע פרטים נוספים? דבר איתנו.